עכשיו יהיה תופעה מוזרה. כל מי שמרגיש שהוא מנסה ליצור צעד אחד קדימה, והרגליים תקועות והוא לא מסוגל, אני אשחרר אותו. אל תלחצו. לא ללחץ, אני איתכם. לאט לאט תנסו ללכת קדימה. מי שמרגיש שהוא תקוע במקום, אני אשחרר אותו. לא מצליחה. מי מרגיש שהוא לא מצליח, שירים את היד. מי מרגיש שהוא תקוע? רגל דרוכה כי הוא נכנס פנימה. אני יוצר פעולה שאני מושך. קדימה. תנסו לתת כמה צעדים קדימה. כשנתתי את הצעד הראשון, הרגשתי כאילו הרגל יצאת מהאדמה. לקח לי כמה שניות שיכולתי למשוך את הרגל, ברגע שכבר נמשיך אותה. חבר'ה, בואו נעמוד רגע וכל אחד שיתאר בקצרה באמת מה הוא הרגיש היום ומה היה היום. היה לי חם בנעליים ואני ירדתי אותם, מה זה? למה? חם, אש. זה הפעולה האנרגטית, זה החיבור, זה התדר. ואני ירדתי אותם בגלל זה, אני הייתי בלי... הרגש טוב הערב? כן, אני מרגישה נהדר, יש לי קצת שמחה כזה בלב. ובזכותו הרווחתי הרבה דברים. מפגש מאוד חווייתי. ככל שאנחנו נפגשים יותר, והכוח, האנרגיה הולך וגובר, ומרגישים טוב יותר. אני חושב שהערב אנחנו עברנו חוויה מאוד מיוחדת, עברנו התנסויות שלא הכרנו מקודם, ובכלל להיות חניך של אורן זה חוויה. אורן הוא בעצם... תגלית של הדור הזה. הוא ממד שהוא מעל הזמן, וביכולות שלו הוא יכול לטפל בנישה של חולים שבתי חולים, רופאים, פרופסורים לא יכולים לטפל, והקדוש ברוך הוא הביא אותו לכאן, למקום הזה, לזמן הזה, כדי להיות היד הזאת שמלטפת, מחבקת, מבריאה ותומכת. מילות סיכום, זה היה בשבילי ערב חווייתי מדהים, ופשוט מאוד להיחשף ליכולות של אורן, זה אין מילים יפי. אני רוצה להזמין אם מישהו יראה את הסרט הזה, להזמין סקפטי הכי גדול שיש בארץ, שיגיד שאנחנו משוגעים, שעובדים אלינו, שיבוא ושירגיש את, שירגיש הכל, איך עובדים. אני עסוקה בשאלה איך משכפלים עוד שניים כמו אורן, ככה שהמציאות שלנו תראה עוד יותר יפה. הנה, אנחנו משכפלים. אני מקווה. הרגשנו כולנו נהדר, והרגשנו שאנחנו בכוחות של משהו יוצא מן הכלל.